הגיע איזה אדם פרימיטיבי מארץ רחוקה, בלי כל השכלולי המדע, אין שם חשמל, אין שם ברזים ממים, והוא הגיע לעיר חדשה, מודרנית ביותר, והולך לשקעת העבודה לקבל עבודה. שלחו אותו לאיזה כפר ליד העיר, הוא צריך כל ערב בשבע להרים את המתג הראשי, וכל התאורה של כל הרחובות מתחילה לדלוק, ובבוקר לחבות את זה, ויקבל מזכורת חודשית. אז הוא אומר, לא, זה לא טוב בשבילי, מה יש? הוא אומר, אני לא למדתי אלקטרוניקה באוניברסיטה, אני לא יכול להדליק את החשמל, אני אפילו לא יודע מה זה, איך זה עובד החשמל. הוא אומר לו, ידידי, לא ביקשתי לך לייצר מכשיר חשמלי, לא ביקשתי לך להבין פתאום מה זה תורם פלוני או אלמוני, אנחנו ביקשנו לך דבר אחד, רק את הכפתור להוריד ולהרים, לא יותר מזה. אתה לא צריך להשיג כלום, את הכסף אתה מקבל בשכרך, זה מגיע לך. אתה מדואג לכל השכונה, את התאורה להדליק לכל המושב, ואתה דואג בבוקר לחבות, ויש לך את המשכורת, אתה לוחץ כפתור. אומר, אבל איך ייתכן, אני לא למדתי אלקטרוניקה. אומרים לו, פשוט מאוד, הכינו את זה כבר. לא בגלל שלך, אתה תהיה חשמלאית, תייצר פה רשת חשמלית. הכל מוכן, חסר רק את הלחיצה של הכפתור. צריך לדעת, הנשמות שלנו, יש בהם אורות מוכנים, שהאורות האלו משתוקקים להידבק בהשם בך יומם ולילה. צריך רק את המתג להדליק, את המתג לקרב. נכון, יש קשיים לפעמים, אבל הבסיס זה ההחלטה, וההחלטה זה ההחלטה הכי מלוות תענוג שיכול להיות בעולם. שאדם זוכה להרגיש ולחוש את הנשמה שלו, את האור האלוקי שבנשמה. לא יכול להיות תענוג יותר מזה, כמו שאומר החזון איש. כי יש הרבה דרגות בזה. יכול להיות תענוג יותר מה שהוא זוכה, כי יש דרגות של חיבור לנשמה הרבה יותר גבוהות ממה שהוא יודע. אבל בבסיס אין תענוג יותר גדול מאשר החיבורים האמיתיים של הנשמה אל השם יתברך.